אין לך דבר יותר גדול, אחי היקר, תדע, כל החיים, מלשבור את המידות. אין דבר יותר גדול מהביטול, מהענבה. תולה ארץ על בלימה, אתה יכול להגיב לבן אדם, אבל אתה לא מגיב. הוא הרס לך את כל הבית, אתה יכול עכשיו להחזיר לו, השם יביא לך אותו על מגע זהב. את יכולה לנקום באותה אחות שעשתה לך, באותה חברה שעשתה לך, לפרסם עליה דבר שאם תעלי פוסט שם בפייסבוק, אז את צורפת אותה לגמרי. היא עשתה לך צער גדול, תחזירי לה. לא, לא מחזירה. רחל כבשה את עצמה. אמרה, ריבונו של עולם, אני יש לי יצר הרע, אני בן אדם, וכבשתי את עצמי. מה, אתה לא יכול להתגבר על המידות שלך? אז מה אם הבנים שלי עבדו עבודה זרה? אתה יודע שאין להם כוונה באמת לעבוד עבודה זרה. יצר הרע! ככה עמדה רחל וסנגרה על עם ישראל. מיד התגלגלו רחביו של הקדוש ברוך הוא, מה אמר לה? רחל, מיני קולך מבכי. בשבילך אני עושה רחל, כך כתוב במדרש. השם לא יכול לעמוד מולה. היא שברה לקדוש ברוך הוא את הלב. היא נגעה לקדוש ברוך הוא במקום שעברה, מצד ויעקב, וגם משה לא יכול לגעת. רחל אימנה.